שלום וברוכים הבאים למבזק החודשי של אקסלנס, ניהול השקעות וניירות ערך. אני אבי קמחי, בואו נתחיל. חודש מאי, שווקים גלובליים. המסחר בשווקים התנהל על רקע המשך הלחימה בין רוסיה לאוקראינה והמשך הסגרים ברחבי סין בעקבות מדיניות אפס קורונה שבה נוקט הממשל הסיני. מחירי האנרגיה, חומרי הגלם והמזון המשיכו לעלות ותרמו לאינפלציה בעולם שהמשיכה לשמור על רמות גבוהות מאוד. מנגד, הציפיות האינפלציוניות ירדו לקראת סוף החודש, כנראה בתגובה להעלאות הריבית שבוצעו על ידי הבנקים המרכזיים המובילים בעולם. הבנק המרכזי בארצות הברית העלה בחודש מאי את הריבית בחצי אחוז, העלייה החדה מזה 22 שנה. הבנק המרכזי של בריטניה העלה אף הוא את הריבית ברבע אחוז, ואילו הבנק המרכזי באירופה צפוי להעלות את הריבית ברבעון הנוכחי, העלאה ראשונה מזה עשור. העלייה באינפלציה והמדיניות של הבנק המרכזי הצפויה לתמוך בהמשך העלאות ריבית בארצות הברית ובעוד כלכלות מפותחות בעולם, גרמו לתשואות האג"ח הממשלתיות בעולם להמשיך במגמת העלייה, שנמשכת כבר מספר חודשים ברצף. מדדי המניות המובילים בעולם נסחרו בתנודתיות גבוהה, כאשר במהלך החודש המשיכו את מגמת הירידות, אולם לקראת סוף החודש חוו תיקון חד כלפי מעלה, כאשר רוב מדדי המניות המובילים בעולם סיימו את החודש כמעט ללא שינוי. בישראל, שוק המניות בתל אביב, שגילה עוצמה מרשימה בארבעת החודשים הראשונים של השנה, סגר את חודש מאי עם ירידות שערים משמעותיות, וסגר חלק מהפערים מול השווקים המרכזיים בעולם. שיעור האינפלציה בישראל הגיע לכ-4%, ובעקבות כך העלה בנק ישראל את הריבית בפעם השנייה השנה. הריבית הועלתה ב-0.4%, שיעור העלאה שהפתיע מעט את השוק בעוצמתו. בתגובה לכך, בשוק איגרות החוב נמשכו ירידות שערים במרבית מדדי איגרות החוב הממשלתיות והקונצרניות, והדולר המשיך להתחזק. עד כאן המבזק החודשי שלנו. אקסלנס ניהול השקעות וניירות ערך מאחלת לכם יום פורה ומוצלח.